בוקר טוב, עכשיו 5:50 וטסים עכשיו ללונדון. אני נשמעת ככה כי ישנתי שעה, אין לי כוח לדבר, קיצר ניפגש בשדה. אנחנו בטיסה וליאור חושב כופר באנגלית, אנחנו בדרך ל... עכשיו 5 שעות לי תנו לעמוד לשירותכם ואנו מקווים שנהנית מהטיסה. היי חברים, אז תקשיבו טוב, תקשיבו טוב טוב, אני התחלתי את הוולוג ואנחנו בכלל אתם לא יודעים מה אני עושה. אז ככה, אני בלונדון חברים, אני חזרתי ללונדון, אתם קולטים? אני לא צועקת כי יש פה את הדרג. אני בלונדון, you know I'm in London? Yes. קיצר, מה אנחנו עושים בלונדון? אנחנו מגיעים להשקה של היורשים באירופה. היורשים שלוש. עם מלא משפיענים, מלא משפיעני רשת, ו... אני לא משפיענית רשת, אני שחקני, די, אני לא אוהבת את זה. לא, אין. גם בכניסה, הוא אמר, איך אמרת? אינפלואנסר. אינפלואנסר? אינפלואנסר, כי זה ככה נקרא, זה הכנס. I'm not, I'm an actress. גם. את מולטי. I'm Angel, hi name. ואנחנו הולכים לפגוש את דף קאמרון. כן, ונעשית משהו לבלוג, והיום, תקשיבו, היום יש לנו יום חופשי, והיום נאכל מלא אוכל, ונעשה קניות, ונעשה שטויות. מלא אוכל, בעיקר אוכל. ומלא שטויות. קיצר, ניפגש! אוקיי, אני כאן במלון, אני ליד החדר שלי, ואני לא נכנסתי, אנחנו נכנסים ביחד. אין, אני ציפורית אמיתית, אז שימו לב. Let's open. Okay. Yes, I'm okay, thank you. Oh my god. What the? Thank you so much. What the? Ah! Ooh la la. Oh my god. אני אוהבת את החדר הזה מאוד. וואי, ממש יפה פה. Oh my god. עשיתי כאילו זרון, אומי גאד. אז אני עכשיו מתארגנת והולכים לכבוש את לונדון לעשות קניות ולאכול מלא אוכל. וואו! תרגישי את הביט משחרר, תזיזי את הגוף ומספיק לדבר, סתובבי תחכי מה קרה, דלות לחיים הכל. חברים, אני התלבשתי, תקשיבו טוב, לוק ג'ונגלי, לקראת הקליפ החדש שלנו, Welcome to the Jungle, רע. אז אני ג'ונגל, ואני ממש מגניבה היום. אם אהבתם, תעשו איוש, ואם לא, ביוש. אז קיצר, היום הגדול התחיל, נמצא עכשיו משהו לאכול, כי אני רעבה. מתה! מתה! אז כן, אז אני לא אספר לכם יותר מדי, אני רק אגיד לכם שאני מאוד מאוד מתרגשת, וזהו. טוב, קנינו מלא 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 מלא. זה כבד? אבל שימו לו סוחב לזכם, זה גם נראה כמו עוגת אוכמניות. כן, קנינו מתנה, תקשיב, קניתי מתנה לקטרי ולחמימו, אז קניתי מלא שטויות וייי. חרצן, שרק עכשיו אני יושבת, רק עכשיו אני שותה מים. אז עשינו קניות, עשינו סיבוב מטורף, ממש. קניתי את הטרנינג הזה, אוקיי? זה בא עם מכנס. מגניב, נכון? קניתי לאחותי שלי, ממש אוהבת את אריאנה גרנדה, אז קניתי לה את זה, סוואטשר, וגם אני אגנוב לה אותו, כי וואלה יופי, זה יפה. קניתי גרביים כי... לקטרין גרביים. עגילים, זה... סוואטשר פשוט כחול לחורף, וקניתי גומיות, תיק. קניתי סמלה, נכנס, וקניתי ג'קט מושלם בצבע, זה נראה אדום אבל זה ורוד, ותנה הכי מושלמת ever, ביים. ושתדעו שאני כאילו, איך שאני מסיימת את הלונדון, אני נוחתת ישר לצילומים, אני גם יפה ממש נפשית ומנטלית, ואני עוברת בזמן האחרון מלא כאילו קשיים, אני כל כך מעריכה את מה שיש לי, זה כל כך לא מובן מאליו שאני אשכרה נמצאת עכשיו בלונדון, ואני הולכת לפגוש מחר את דב קמרון, ואני כאילו עם דיסני, זה מה זה לא מובן מאליו, זה כאילו, זה החלום שלי. אני אשכרה מגשימה פה חלומות וזה מטורף, וזה הכי מוערך בעולם, וזה מטורף. אני אמרתי את זה כבר בבלוג הקודם, אני אגיד את זה עוד פעם. תלחמו למען החלומות שלכם,
כי אז החלומות שלכם יתגשמו. אל תוותרו אף פעם. אין דבר כזה שאתם לא יכולים, שאתם לא רוצים. מובן? תעשו הכל כדי להגשים את החלומות שלכם. אני עושה את זה, אני חיה את החלום שלי, ואני עושה הכל כדי להגשים את כל החלומות שלי. ויהיה לנו מחר, מה זה כיף, והיום עוד לא נגמר. נשב לאכול. הרגע הזה שאני במיטה ואני יכולה לשבת את האשכרה ולשכב ולדבר למצלמה ברוגע ובשלווה. זה מדהים, פשוט מדהים. אני כל כך מעריכה את זה. זה בדיוק מה שאני זקוקה. אני כאילו זקוקה לכמה שעות פשוט לשבת ולא לעשות כלום. אבל לפעק אפילו. והייתה לי תקופה כזה שאמרתי, יואו, אין לי כוח ואין לי כוח ואין לי כוח. ואני אומרת, רגע, שנייה, בוא נעצור. אני עובדת כל כך קשה, אני נלחמת כל כך קשה למען זה. אני אומרת, אין לי כוח, למה? חייב להעריך הכל, חייב לזכור הכל. יודעת מאוד מאיפה באתי, מה עברתי בשביל להגיע לכל דבר. אני מעריכה כל שקל שאני עושה, ואני באמת, באמת, זה לא מובן מאליו שאני בכלל פה בלונדון. רוצה להגיד תודה לדיסני, לפרוגי, ולאימא שלי שעזרה לי ולאבא שלי, לכל מי שעזר לי אי פעם. רוצה להגיד תודה גם לעצמי. אני לא בטרת אף פעם, ואני צריכה להעריך את עצמי יותר, לפעמים אני לא מעריכה את עצמי. וואלה, זה כיף, אני עובדת קשה, וזה שווה את זה. אני הכי נהנית בעולם. תודה לסוכנים שלי. יש לי את נטע, יש לי את רוברט, יש לי את רום. יש לי מלא אנשים, יש לי צוות שלם שהוא באמת מאחוריי, וזה לא מובן מאליו. אז תודה. אז ככה, חברים. סיימתי לאכול, אכלנו. היה יום מאוד מעייף, והגיע הזמן ללכת לישון. דב קמרון. מחר זה הרגע, יואו, אני ממש מפחדת שאני מעריצה שלה, סבבה, אני מגיל קטן, הייתי רואה אותה נונסטופ וזה מטורף. זה מקווה שיהיה בסדר, אני מתרגשת, אני חושבת שהיא פשוט כל כך יפה וכל כך מוכשרת והיא מטורפת. יאללה, טוב חברים, פגיש בשמחות. בוקר טוב, שעה עכשיו 8:30, הולכים לאכול. ישנתי 8 שעות, אני בהלם, כן? זה עשי היסטוריה. והיום הולך להיות יום מדהים, אני אכתים כזה דם! אוכל! אוקיי. אז חבר... רגע, זה פתוח, חפור. אז אני תלמידה חדשה בבית ספר. ככה, ככה. אני לובשת מברברסי. מקווה שאהבתם. איזה יפתה לי פעוניים שלי. וקלינו את זה אתמול בפריימר, וזה כזה גומי אחר מודע לו, אלא אמרתי יאללה. ועכשיו נשים הגילים, והמשימה החשובה ביותר, איך מכניסים הכל המזוודה? מה אני עושה? מה אני עושה? אני לא יודעת איך עושים את זה. וואו, אני צריכה לצאת ואני לא מוכנה, וואו! אני לא יודעת איך להכניס הכל למזוודה, אני ממש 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 לא יודעת. שיט. אז כולם מסתכלים עליי וחושבים שאני מוזרה, אבל אני לא. אני מאוד מוזרה, סבבה. So I will drink a little bit. No, no alcohol. Apple juice. זה מגניב! תגיד למה אתם מיינדים? הנה אנחנו באים, רק שיהיה לי פוקוס, אמן. אה, יאללה, קומן. אוי, איזה יפה, אני מתה. היי! היי, אתה כל כך יפה. היי! אומי גאד. תודה. היי! אתה כל כך יפה. כך אתה, כולם כל כך יפה. אומי גאד. יכול לעשות את הווידאו? כן. אני סינגר. We have a song. Do it, like it, great, okay, love me, love me, love me, do it, like it, like it, great, okay, love me, love me, love me, do it, like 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 it
חמץ זה פיתה. יס! אז יצאנו עכשיו, היא הדבר הכי יפה בעולם, הכי נחמד בעולם, הכי מתוק בעולם, היא פשוט מושלמת, סבבה? מושלמת, והיא, וואו.
היה לי כיף, מדהים, מדהים, היא פשוט תמות להרצה, כאילו. ואני, יו, ממש. היא כזאת יפה, היא כזאת יפה. וואו, אני בלם שהיא הייתה כל כך נחמדה וכאילו היה לה אכפת והזרמה עם כולם מה שקרה, עשתה לייב עם מישהו. אלם, חמודה, והיה לי כיף. תשאו לי חלום. חברים, טוב, אנחנו על המטוס. ראינו את הסרט של היורשים, היה מטורף. הסרט הכי יפה בעולם. אתם אומרים, הסרט יוצא ב-18/10 בערוץ דיסני. אומייגאד, תחכו לזה, זה הולך להיות וואו. השירים טובים. ועכשיו אנחנו על המטוס, והטיול הקצרצר שלנו מסתיים לו. ליאור סושרט חופר לי באוזן. טוב, חברים, לילה טוב. לילה טוב. חברים, אני בארץ, פסה לי, ואני הולכת לצילומים עכשיו, ולחשוב שלפני שנייה הייתי עם דב קמרון, סבבה? וואו. אז תרשמו לערוץ, תעשו לייק ותגובה. Love you מלא, פעמון וזה, אתם יודעים. Thank you, פרוגי. Thank you, דיסני. Oh my God, זה הדבר הכי מדהים בעולם. Love you.